רומי כהן, אולי המוהל הידוע ביותר בארצות הברית, ששרד את השואה, הצטרף לפרטיזנים, גר לארצות הברית ובנה את עצמו מאפס, הוכרע השבוע על ידי מגפת הקורונה. לא היו לו ילדים. הוא הגיע למסקנה שהמצווה של, של ברית מילה זה מצווה שהיא מצווה שהחובה שלה היא לאבא. אז הוא הפך להיות המוהל הכי גדול בעולם. הוא ביצע למעלה מ-35 אלף בריתות. לפני מספר שנים, הידאי, קרוב משפחה של רומי, יצר סרט על חייו המרתקים. הסצנה שהכי זכורה לי בסרט זה ביער, הוא סיפר לי שרדפו אחריו הנאצים, החבר שלו חטף כדור ונהרג, ורומי גם חטף כדור בברך, ותוך כדי שהוא רץ, הוא רואה שלפניו יש קרחת יער, והוא אמר לעצמו, טוב, כשאני מגיע לקרחת יער, אין לי עוד לאן לברוח. הוא המשיך לרוץ, ותוך כדי שהוא מגיע לקרחת יער, הוא הרגיש שמלאך אחד מחזיק אותו מצד ימין, מלאך אחר מחזיק אותו מצד שמאל, ואיך הוא אמר? פשש! And I was on the side of the clearing. אני בהיכרות שלי עם רומי ואיך שראיתי אותו, אני מאמין לו לסיפור הזה ב-100%. אין לי בכלל ספק. בגיל 13, רומי נפרד ממשפחתו ונאלץ לברוח מצ'כוסלובקיה להונגריה. הייתה פרידה מאוד מאוד מרגשת מהמשפחה. כשאימא שלו אמרה לו בעצם, רומי, אתה צריך לשרוד, להישאר בחיים, כדי שיהיה מישהו שיגיד עלינו קדיש. והדבר הזה, הוא ליווה אותו כל החיים, השליחות הזאת, הרצון המאוד מאוד חזק הזה לחיות. במהלך המלחמה, רומי אף ביצע משימות נועזות וחדר למפקדות הנאצים בשביל לגנוב מסמכים. Watch it, see? Once this goes by, after I'm supposed to recruit to reach the other side, and now I have to worry about the patrol could come any time. הוא זייף תעודות ליהודים, תעודות שמראות שהן בעצם תעודות שהן לכאורה גויים, ועם התעודות האלה הם יכלו להסתובב ולא לייצר על ידי הנאצים. כשנגמרה המלחמה, המפקד הישיר שלו הפך להיות שר המשטרה, והקרבה הזאת לשלטון אפשרה לו לעשות עסקים בשנת 45. ילד בן 17 וחצי הפך להיות הבן אדם הכי חזק בקהילה השבורה הזאת שאחרי המלחמה רובה נרצחה. במהלך הסרט חוזר רומי לבית הכנסת של הקהילה בגדל, ומוצא בית כנסת שקפה בזמן. הקומוניסטים השתלטו על צ'כוסלובקיה, הם הלאימו את כל הרכוש, כל מי שהיה עשיר הלאימו לו את כל מה שהיה לו. ברגע שזה התחיל, בן אדם היה כבר טראומטי מהשואה, מילה מסעית במזומנים, וחצה איתה את הגבול והגיע לצרפת. בצרפת הוא שוב מאבד את כל הונו, ועוזב את אירופה המדממת לארצות הברית. שם הוא שוב בונה את עצמו מחדש. אין מה לעשות, היה לו את זה ב-DNA. הוא מהר מאוד הצליח להתאשר בדלן בניו יורק, בעיקר בסטטן איילנד. סטטן איילנד הוא היה צריך להתמודד עם המאפיה האיטלקית. שהיא שלטה בעסקי הבנייה, היה שם את חמשת המשפחות האיטלקיות ששלטו בנדלן בניו יורק. לא רק שהוא הסתדר איתם, נהיה חבר טוב שלהם. הריצו אותו שם, סיפר לי שהיה סכסוך בין שתי משפחות איטלקיות, אז היו מביאים את רומי בתור השופט היהודי, המגשר. הוא סיפר לי איך תמיד הוא היה מוצא את הדרך לפשר בין שתי המשפחות, שכל צד היה מבסוט מהפסיקה שלו. יום בהיר אחד, ממשלת הונגריה מחליטה להעביר פסי רכבת מעל קברו של החתם סופר. אחרי הבוררות במאפיה האיטלקית, לרומי היה מספיק ביטחון לייצג מולם את עם ישראל. הלך לראש ממשלת סלובקיה ואמר לו, תשמע, מה שאתם עושים כאן זה שואה שנייה, זה למחוק את זכר היהודים שהיו פה לפני השואה, את החתם סופר, שזה נחשב האולי היהודי שהיה בעת האחרונה באירופה. אתם רוצים למחוק את הסממן הזה, את הקבר שלו, זה בלתי אפשרי. והוא סיפר לי שהוא זוכר איך הוא ממש הרים את הקול על ראש ממשלת סלובקיה, שאומר לו את הדברים האלה,
אז הוא אומר לי, שהוא הסתכל אחורה, הוא אמר, לראות מי זה, מי זה שעומד מאחוריו, שעוזר לו לדבר ככה, מי זה שמוציא את הכל, הוא אמר, אני לבד, לבד, מדבר פה בשם העם היהודי. ובסופו של דבר, לא רק שלא הרסו את הקבר, והזיזו את המסילת רכבת, שזה דבר, עלה להם המון אובל כסף לממשלת סלובקיה, אז בסופו של דבר, הם בנו שם מוזיאון, היום מי שילך לראות את הקבר של החתם סופר, הוא ראה שם מוזיאון יפה מאוד. בתור איש עסקים מצליח, רומי מחליט להפוך למוהל, ובין היתר עורך אלפי בריתות לגויים. תמיד הייתה לי תחושה שהבריתות האלה שהוא עושה אותם לגויים, מבחינתו זה איזשהו סוג של סגירת מעגל עם התקופה שלו בשואה, כי בתקופה שלו בשואה הוא היה צריך לזייף ליהודים תעודה של גויים. ואחרי השואה ממש הוא הצליח להגיע למעמד שהגויים מגיעים אליו והוא מייצר להם זהות חדשה של יהודים. הברית מילה, שזה היה סממן שאפשר הרבה פעמים לנאצים לזהות מי יהודי ומי לא, שהם היו מפשילים ליהודי את המכנסיים, ליהודי חשוד, ורואים אם הוא נימול, ואם הוא נימול היו רוצחים אותו, והיה צריך להסתיר את הזהות הזאת, משם לעבור למקום שהגוי שעד עכשיו רדף אחריי, הוא עכשיו רוצה להתגייר ולהפוך להיות יהודי ולקבל את, את אורח החיים שלי, את הדרך שבה הוא, הוא בחר, בעיניי היה בזה משהו מאוד משמעותי. במהלך הרעיון, הידה התפנה לפיחת עסקים חשובה. ופתאום מצאתי דמיון רב בינו לבין רומי. אני יכול להגיד שהרבה ממסע ומתן שאני עושה עם חברות סטארט-אפ, אז יש הרבה דברים שלמדתי ממנו. גם ליואב, אחיו של הידי, היה קשר אישי וחם עם רומי. כמובן שהוא עשה לי ברית מילה בגיל 8 ימים. הוא פיתח קשר איתנו, עם המשפחה שלנו, קצת כמו קשר, אפשר להגיד, של ילדים. בתור נער, יואב בילה עם רומי בחופשות סקי, ולמד ממנו איך להתגבר על כל מכשול בדרך. לא היה אדם שמפחד, כל משימה הייתה נראית לו בגדר האפשר. אני עכשיו לובש את זה, זה המיל סקי שהוא היה גולש איתו, הוא הביא לי אותו. ובמובן מסוים אני חושב שמבחינתו זה היה איזה מין תיקון לערים ההם שהוא הסתובב בהם בשלג בשנים של המלחמה, שהם היו ערים עקובים מדם. אז הוא הגיע להרי הטטרה של אמריקה, להרים של קולורדו, שהם היו שוכני שלום ולבנים ויפים. ושם הוא בעצם, אני חושב שהוא עשה שם איזה חוויה מתקנת. בן אדם שעבר כל כך הרבה דברים וסוף נפטר מהמגפה. חשבתי שהוא יותר חזק מזה, ועדיין זה קצת לא מתיישב לי בראש, שזה מה שהכניע אותו, הדבר הזה. המורשת שהשאיר אחריו רומי תישאר לעד. אחד מרבים מבני הקהילה היהודית בניו יורק שמצאו את מותם במגפה האיומה. יהי זכרו ברוך.